תודה שהצטרפתם לשולחן העגול שלנו בנושא שיווק בינלאומי ומשיכת משקיעים זרים. זיוה איגר, מנהלת הרשות לשיתוף פעולה תעשייתי וקידום השקעות זרות, תפתח את המפגש בברכות. אחר כך אייל אליעזר יציג את Invest in Israel, הוא מנהל אגף אסטרטגיה ושיווק. לאחר מכן מר מתי יהב, Head of Rest of the World בסודה סטרים, יציג case study על החברה שלו ושיווק הגלובלי. ולאחר מכן ניסם דואק, מנכ"ל Unique Image, יציג את מקרה הבוחן בשיווק כלכלת ישראל. אנחנו נשמח אם תוכלו לרשום שאלות בצ'אט ואנחנו נענה להם במהלך המפגש. אני שמח להזמין לשאת ברכות את הגברת זיוה איגר, מנהלת הרשות לשיתוף פעולה תעשייתי וקידום השקעות זרות. זיוה, את מוזמנת לעלות. בוקר טוב, וואו, אני כל כך שמחה לראות את מי שפתח את המצלמות, ובכלל לפתוח את השולחן העגול הזה. אז נעים מאוד, אני זיוה איגר, אני ראש Invest in Israel, וגם ראש הרשות כולה שמתעסקת גם בכל נושא רכש גומלין. לרשות הזאת יש בעצם שני כובעים, על Invest in Israel אייל תכף יספר לכם, אבל בעיקרון Invest in Israel זה one stop shop for foreign investors, ולמעשה זה גוף שמשווק את מדינת ישראל ומושך השקעות זרות ומלווה השקעות זרות. הלקוח שלנו זה חברות זרות. הכובע השני של הגוף שלנו זה הרשפט, מי שמכיר את זה, שמתעסק בכל נושא רכש גומלין. החיבור הזה הוא מאוד ברור, כי בפועל כל הנושא של רכש גומלין מובל על ידינו לכל עולם ההשקעות, ולאו דווקא לרכש בסיסי. חיבור מאוד מאוד מעניין. אנחנו רשות שחוקקת על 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 שולחנה ובחיי היום יומיים תפיסה עסקית, למרות שהיא יושבת על פלטפורמה ממשלתית, גם הרבה מאוד מתן שירותים והרבה מאוד חיבור לשטח. אני מאוד שמחה לשולחן הזה ברמה האישית. אני 6 שנים בתפקיד, השתחררתי דרך אגב מהצבא לפני 7 שנים, הייתי במפעת 17 שנים, ואני מאוד מאוד שמחה על השולחן הזה, כי אני חושבת שכל מי שנמצא פה הוא שגריר של מדינת ישראל, ודווקא בעידן הזה כרגע, שהשקעות זרות, ובטח היה לפרט את זה, אבל אולי כן במילה, אתם יודעים שהשקעות זרות זה קטליזטור לכלכלה ישראלית, וגם בהיבט של פריון, וגם בהיבט של תעסוקה, וגם בהיבט של תרומה, בכל פרמטר מקרו-כלכלי כזה או אחר. וזה לא טריוויאלי היום להקים סייט של חברה כזו או אחרת, במדינה כזו או אחרת, והתחרות היא מטורפת. אני קוראת לזה שדה הקרב הכלכלי. ולכן כל שגריר היום שיכול לסייע, ואנחנו מוכנים להיות הבק שייתן חומרים, ושיכווין, ושיעשה את הכל, כל שגריר במדינת ישראל שיכול לסייע ולהביא לפה חברות שישקיעו, אנחנו בהחלט מוכנים ללכת לצידו ולתת כל מה שניתן. זה סופר חשוב לכלכלה, בטח בעידן הזה של ההבטלה הגואה ושל הפרמטרים הכלכליים שצונחים בהרבה מאוד מובנים. השקעה זרה יכולה לתרום רבות. אז אני לא אגזול יותר מזמנכם, אבל א', אני אגיד לכם תודה. מבחינתי השולחן הזה, מעבר לתכנים שיועברו בו, הוא שולחן בשביל שגם תכירו אותנו ותדעו שאנחנו קיימים ותוכלו לפנות אלינו בכל מענה. אנחנו מבטיחים לענות הכי מהר ולספק כמעט כל מידע שתצטרכו, גם אם אין לנו אנחנו יודעים להשיג אותו, כי מבחינתנו אתם שותפים לעשייה ולהצלחה הזאת, וכלכלת ישראל צריכה את זה היום יותר מתמיד. קודם כל להשאיר את ההשקעות הזרות, ב' להרחיב אותם, וג' למשוך השקעות נוספות, ויש הרבה גם הזדמנויות שהקורונה מעלה בחיקה, כמו יציאות מיסים וכאלה, אז אנחנו בהחלט נשמח שתהיו איתנו לאורך כל הדרך, ותודה לאגף אסטרטגיה ושיווק שארגן את השולחן הזה, ומבחינתנו זה היכרות ראשונה איתכם, לפחות שלי, אז אתם מוזמנים לפנות במעלה הדרך בכל עניין ודבר, ותודה רבה לכם. תודה רבה זיוה.
אני מזמין את אייל אליעזר, ראש אגף אסטרטגיה ושיווק, להציג את יחידת Invest in Israel. אייל, במה שלך. תודה רבה, איציק, וגם כן לזיווה. ובאמת אני מצטרף לברכות של זיווה. אנחנו רואים פה חברים שכבר עובדים איתנו במשך כמה שנים, והמטרה של השולחן הזה, כמו שזיווה אמרה, להכיר אתכם ולהזמין אתכם לעוד שיתופי פעולה איתנו. אז בבקשה רק בואו, ואנחנו תמיד תאתגרו אותנו לעשות ביחד פרויקטים, ושלא נעשה רק את מה שאנחנו יודעים לעשות, אלא אנחנו תמיד נשמח לצמוח ולפתח יוזמות חדשות. אני רגע... יש... אופה, סליחה. בסדר גמור. אוקיי, אז בעצם מה שאנחנו נדבר היום זה בעצם להציג לכם את הפעילות של Invest in Israel שאנחנו מבצעים פה כבר בחמש שנים האחרונות, שכמו שזיוון נגע בזה, אנחנו בעצם כולכם יודעים מה התרומה של החברות הזרות או המשקיעים הזרים כשהם מגיעים פה לארץ. אנחנו יכולים לעלות את, לדבר על העלאה של הפריון ושל הטכנולוגיות שמביאים לפה למדינה, אנחנו יכולים לדבר על התעסוקה הישירה שמביאים, גם כן על תעסוקה עקיפה, כשמשתמשים בקבלני משנה, בטח החברות הגדולות, לידע שדיברנו, וגם כן תו תקן לכל חברה ישראלית, שחברה זרה מתעסקת איתה פה, או יוצרת איזשהו שיתוף פעולה עסקי, בעצם החברה הישראלית הזאת היא אוטומטית, יכולה לשאת על דגלה את העובדה, שהיא עושה שיתוף פעולה עם חברה גלובלית כזו או אחרת, ובעצם להראות לעולם, חברים, הנה אנחנו פה. ולא רק אנחנו הבנו את זה, אלא המדינה הבינה את זה, הממשלה הבינה את זה בעצם לפני חמש שנים, ומה שאנחנו רואים זה שבכל העולם יש את השדה הקרב הזה שזיווה הסגירה אותו, וגם כן כמובן אנחנו נמצאים בו, והמטרה שלנו זה למשוך את המשקיעים האלה. והצורה שאנחנו עושים את זה למשיכת המשקיעים, זה בעצם מ-Invest, בכל ארבעת הצלעות שהיחידה בנויה עליה, זה בעצם צורת העבודה והשירותים גם כן, שאנחנו נותנים לאחרים כשהם באים לשתף איתנו פעולה. אז הצלע הראשונה שבעצם איציק מנהל אותה, זה שיווק כלכלת ישראל בעולם, אנחנו נרד רגע אחר כך לתוך כל אחד מהצלעות הללו, בשלב הבא אנחנו מלווים את אותם משקיעים שמגיעים, את אותם לידים שהתחלנו לקבל מעולמות השיווק, בתוך כל תהליך ההשקעה, גם כשמתבצעת ההשקעה, אנחנו לא עוזבים את אותם משקיעים זרים שנכנסו למדינה, אנחנו נותנים להם שירות של aftercare, כלומר גם כן אותם משקיעים שנמצאים פה ורוצים להתרחב או להמשיך את הפעילות שלהם, והם גם כן בתוך הכפר הגלובלי הקטן הזה הולכים ומספרים הלאה על החוויות שלהם מהבירוקרטיה והרגולציה הישראלית, אנחנו פה בשביל לטייב להם את התהליך הזה, וכל זה נשען בעצם על צלע של מחקר כלכלי ושל מודיעין עסקי, כגוף שהוא בעצם מוקד הידע גם כן לממשלה, אבל גם כן אנחנו באים ומספקים את זה אליכם, ובכלל לחברה ולסביבה העסקית ככל שנדרש. אז הצלע הראשונה שדיברתי עליה זה על המחקר, ככלי של תומך החלטות, אנחנו מסתכלים החוצה למגמות בכל העולם, מגמות תעשייתיות, מה יהיה הדבר הגדול הבא, אנחנו מסתכלים לתוך הממשלות הזרות שבעצם מתחרות איתנו, אבל בכך אנחנו גם כן מייעצים לממשלה על מה רפורמת המיסים שאנחנו רוצים לעשות, איך להישאר איתם בתחרות, אנחנו מסייעים וממליצים על שינויים שכדאי לעשות, וגם כן אנחנו מסתכלים ממש לתוך ה-DNA של חברות ספציפיות, לאסטרטגיית הצמיחה שלהם, והם בעצם הלקוחות שלנו, לראות מה הם צריכים ומה הם מחפשים. את כל הדבר הזה, את כל שלושת הצלעות כלפי חוץ, אנחנו בעצם צריכים לשדך את זה ליכולות של מדינת ישראל. אנחנו מסתכלים על החברות התעשייה בארץ, אנחנו מסתכלים על סביבת העסקים בארץ, ואנחנו מסתכלים גם כן על האקוסיסטם כולו, מחברות טכנולוגיה, מאקדמיה, ובכלל כל מה שתומך, וכל מה שחברה זרה צריכה בשביל כשהיא מגיעה לפה למדינה.
הדברים האלה בעצם מאפשרים לנו לפתח את תשתית הידע של מדינת ישראל, ובכלל שלנו, כמי שעובדים בשטח. אז אנחנו אוספים את המידע על החברות הזרות, אנחנו מספקים לממשלה דפי מדיניות על עמדות שלנו, או שאנחנו מביאים מהשטח, ואני באמת חשוב לי, שאני מתחיל לדבר על זה, על שיתופי הפעולה, חשוב לי שלכל אורך ההרצאה, ובכלל היום הזה, אתם תראו כל אחד מכם איך הוא יכול לבוא ולהתחבר אלינו בצורה כזאת או אחרת, אוקיי? אם אתם צריכים מידע על חברה שמתחילה לדבר איתכם על איזשהו שיתוף פעולה עסקי, אנחנו נשמח לספק לכם את המידע הזה מתוך המאגרים שיש לנו והם נמצאים בכל העולם, והם מאוד מקיפים, ואם אין לנו משהו, אנחנו נשמח שתגידו לנו על צרכים שחסרים, ואנחנו היום לא יודעים לספק אותם. אז זה בעצם הפעולות שלנו בעולמות של המודיעין העסקי. בעולמות של השיווק שלשמה התכנסנו היום בעצם, אז אנחנו באמת, כמו שאמרנו מלכתחילה, אנחנו אחראים על לשווק את כלכלת ישראל בעולם ועל ההסברה הכלכלית הזאת. אם תחשבו רגע, אז יש לנו את משרד החוץ שבעיקר מדבר על דיפלומטיה, משרד התיירות שעושה קמפיינים מדהימים לתיירות הישראלית, בטח בתקופות יותר שפויות מתקופת הקורונה, אבל אנחנו מדברים רגע, בואו נדבר כלכלה, על הנתונים שאנחנו לא מתחמקים לפעמים לדבר עליהם ואיך לשווק את ישראל בעולם. כשאנחנו באים לעשות את זה, אנחנו מסתכלים על שני מישורים של שיווק, וכולכם, כולכם אנשי השיווק יודעים את זה. בצד אחד אנחנו הולכים לשיווק הרחב, למסות, אנחנו עושים קמפיינים עם גופים כמו ה-Financial Times, או פה בארץ גם כשל דמרקר, או כל מיני מגזינים כאלה ואחרים, עוד נדבר על זה. וכמו שאמרתי מקודם, שיווק מתורגת לחברות שאנחנו מכירים אותן, ואנחנו גם כן על זה ניגע איך אנחנו מבצעים את אותו שיווק. החומרים השיווקיים שלנו, שהם יכולים לדבר על כלכלת ישראל, על עשיית העסקים פה, איך לתרגם את הנתונים הכלכליים לערך שיווקי. החומרים שלנו של מהם הסקטורים שמדינת ישראל מובילה בהם, כל מיני איי מצוינות שאנחנו מתעסקים בהם. טרנדים של איך, של מדריכים של צורות השקעה בארץ, איך להיכנס כמשקיע למדינת ישראל, כל המידע הזה הוא מונגש למשקיעים, אבל הוא בהחלט גם כן מונגש אליכם. כל התוצרים השיווקיים שלנו, לרבות הפעולות שלנו ברשתות החברתיות, זה הכל אנחנו רוצים להנגיש אותו אליכם, שאתם תוכלו להדהד ולא, ותמיד להתגאות במה שאנחנו מדברים, כלכלת ישראל. הקמפיינים שלנו שנגעתי מקודם, רגע נדבר על המסות, אז הקמפיינים הם יכולים להיות עם Wall Street Journal ועם CNBC, שזה גוף ערוצי תקשורת כלכליים, טלוויזיונים גם כן, ה-Financial Times, וגם כן כמובן אנחנו יכולים להגיע, להיכנס לתוך הנישות של מקבלי ההחלטות בעולם. אותם סייט סלקטורים, משפיענים ויועצי השקעות, שהם נמצאים לתוך מגזינים ספציפיים, הרבה יותר נישתיים שאנחנו מתעסקים בהם. בעולמות של הקידום החכם וברשתות החברתיות, אז כמו שאמרתי מקודם, אנחנו מנצלים בעצם את מאגרי הידע שלנו, ואנחנו מקדמים את אותם פעולות שלנו ברשתות החברתיות, אנחנו מקדמים את זה מול אותם מקבלי החלטות בחברות הזרות, זה כמובן בימים שיש את אותם קמפיינים רחבים, ואם לא, גם כן ביום-יום אנחנו מנסים לייצר כמה שיותר אינגייג'מנט בתוך הרשתות שלנו, וזה שוב המטרה שלי שפה, לנסות ולהזמין אתכם לבוא ולשתף איתנו פעולה, תדהדו את המידע שלנו, תיכנסו אלינו לתוך הניוזלטר, אחר כך תיצרו קשר עם איציק או איתי או עם כל מי שאתם מעוניינים, נכניס אתכם לתוך הניוזלטר שלנו, לתוך המיילים השבועיים שאנחנו מוציאים, ואנחנו בעצם נותנים ממש את המידע שאנחנו משווקים, אתם יכולים לעשות copy paste ולהעלות את זה כתוכן שלכם, או בכלל לבוא ולדבר איתנו, בואו תכתבו תורי דעה על סיפורי הצלחה של חברות שאתם מלווים אותם, שבאו לישראל והתרחבו, בעצם זה נותן, זה איזשהו win-win situation לכולם, כי זה נותן לכם פלטפורמה ממשלתית להדהד את הפעילות שלכם, ואנחנו בעצם מקבלים סיפורים אובייקטיביים, סיפורי הצלחה מהשטח על כלכלת ישראל. זה המטרה שלי לבוא ולהזמין אתכם פה בערוצי השיווק שלנו. בתהליכי ליווי המשקיע זה חשוב לכם שתכירו גם כן פנימית לתוך החברות שאתם נמצאים בהם,
אנחנו בעצם מלווים את המשקיע מקצה לקצה. הלידים יכולים להגיע מתוך הקמפיינים שלנו, אבל בהחלט הלידים יכולים להגיע ממכם, הם יכולים להגיע מהסביבה העסקית של יועצי ההשקעות, הם מגיעים מהנספחים הכלכליים של משרד הכלכלה מכל העולם, וממשרדי ממשלה אחרים גם כן, כל מי שעובד איתנו בעצם, וזה הרבה מאוד כמו שאתם מבינים כבר, ובעצם מה שאנחנו מלווים את אותם גורמים ואותם משקיעים, או כאלה שאפילו רק רוצים להתרחב, אנחנו מלווים אותם מכל השלבים. אנחנו נתחיל בהתחלה ממענה למיילים ול-RFI שהם יבואו ויבקשו, אנחנו אחר כך נלווה אותם פה בארץ לסקאוטינג, לאתר הזדמנויות פוטנציאליות של השקעות, אנחנו נלווה אותם בתוך תהליך ההשקעה, שוב כמובן בימים רגילים זה יהיה איזשהו משלחות פה בארץ, וגם אם זה לא בימים רגילים, גם עכשיו החבר'ה שלנו מאוד עסוקים, למשל דברים שצומחים באד הוקים, איחוד האמירויות ודברים אחרים כאלה ואחרים, למשל העולמות של הבריאות עכשיו עם ה-COVID-19, וכמובן בתוך תהליך ההשקעה עצמו, מלווה המשקיעים שלנו, הם בעצם ילוו את המשקיע ויוודאו שהוא מבין מה מפת הדרכים, מה השלבים הבאים שלו בתוך תהליך ההשקעה, ולוודא שהוא מקבל את מירב ההטבות והמענקים שהממשלה באה ומציעה, שהוא לא מפספס אותם. זה דברים שהם מאוד מאוד חשובים, תהליכי התרגום האלה. וכמו שאמרתי מקודם, לא רק בהשקעה אנחנו עוצרים. אנחנו באים גם כן לאחר ההשקעה, ואנחנו פתחנו כבר ערוצי פעולה עם המון רגולטורים ובירוקרטים בתוך הסבך הממשלתי הזה, ואנחנו עוזרים למי שפונה לנו, אנחנו עוזרים לו במציאת פתרונות, גם אם לא תמיד התשובה תהיה חיובית, ואנחנו תמיד ננסה שהיא תהיה כמה שיותר חיובית, לפחות התשובה תהיה יותר מהירה. אנחנו יודעים שחשוב לקבל תשובה סופית בסוף, ולא להתחמק ממתן תשובות. אנחנו הרבה פעמים עוזרים לתרגם את הפנייה של המגזר העסקי לשפה הממשלתית יותר, לתת לכם גם כן טיפים איך לפנות, או גם כן בגלל שהם נמצאים, אחינו ואחיותינו, הם נמצאים איתנו באותו מסדרון, ואנחנו לפעמים באים בגישה אחרת ויודעים לדבר אליהם, כל הדברים האלה מאוד חשובים, וכבר עזרנו למאות חברות ופניות שבאו ופעלו איתנו. ואנחנו תמיד אומרים ביחידה שאי אפשר לבוא ולפתור את האתגרים של היום עם אותה מחשבה של העבר, ובגלל זה אנחנו רוצים גם כן אתכם פה איתנו יד ביד בדרך. תבואו ותאתגרו אותנו, תבואו ותשתפו אותנו בדרכי פעולה, שאנחנו עד היום לא חשבנו בשביל להביא את סיפורי ההצלחה הבאים, כי את סיפורי ההצלחה של העבר כבר יש לנו, ואנחנו יכולים להראות את הקבלות בשטח, וזה בעולמות הייצור, וזה בעולמות המו"פ, ועולמות הטכנולוגיה, וזה בצפון, וזה בדרום, וזה הרחבות של חברות, וזה חברות חדשות שנכנסות לארץ, אלה דברים שאנחנו כבר הבאנו, ואנחנו רוצים ומזמינים אתכם, לבוא ובעצם לאתגר, כמו שאמרתי, לשתף איתנו את הפעולה הזה, ואני מאוד מאוד אשמח אם תפנו אלינו כמה שיותר לפעולות הללו, ואנחנו פה בשבילכם, אתם רואים, מנסים לייצר כמה שיותר מגע ישיר, לא עקיף, שתוכלו לבוא ולפנות. תודה רבה לכולכם, ותיהנו בהמשך השעה הקרובה. תודה רבה, יאללה, למצגת. אני שמח להזמין את מר מתי יהב, Head of the Rest of the World בחברת סודה סטרים. מתי יספר לנו המקרה בוחן של חברתו בשיווק הגלובלי ופוקוס על התעשייה הישראלית. מתי, הבמה שלך. אוקיי, אהלן, שלום לכולם. שמח להיות פה, אני מרגיש קצת כמו אשתי כרגע שהיא מורה והיא כל היום בזום מול הרבה מסכים בלי פרצופים, אבל בכל מקרה זה נחמד להיות פה, ונהניתי בשמחה לבקשה להציג את הסיפור של סודה סטרים בקצרה. אז עליי ב-15 שניות אולי, אני במשך 5 שנים כיהנתי כ-CMO הגלובלי של סודה סטרים, אז ניהלתי את כל מערך השיווק שלנו הגלובלי, ובשנה האחרונה, קצת יותר, אני מנהל אשכול גדול של שווקים אצלנו, חלק גדול מהפעילות,
ככה יש לי פרספקטיבה די רחבה על סודה סטרים, בתור זה שאני כבר 6 שנים בהנהלה המצומצמת של החברה. אז חשבתי לספר לכם קצת, ועוד פעם, תרגישו חופשי לעצור אותי, לשאול שאלות, זה לא איזו הרצאה מובנית יותר מדי, אבל לספר לכם טיפה על סודה סטרים, אני מקווה שזה יהיה לכם מעניין. בגדול, לא כולם יודעים בארץ, אבל סודה סטרים זה חברה ותיקה, היא קיימת יותר מ-100 שנה, בסוף זה מוצר די פשוט שלוקח מים והופך אותם למים מוגזים, ולא נעבור פה על כל ההיסטוריה של סודה סטרים, הגיעה לסף פשיטת רגל כמעט, נרכשה תמורת נזיד עדשים, תמורת כמה מיליוני שקלים, ובאמת ב-12 שנה האחרונות אני חושב סיפור הצלחה ישראלי די גדול, היום אנחנו עברנו בהרבה את המחזור של מיליארד דולר, אנחנו פועלים ב-44 שווקים, ולדעתי באמת גאווה ישראלית, זה חברה שמייצרת בישראל, ההדקווטרס שלה בישראל, אנחנו כל פעילות השיווק יוצאת מישראל, אז אני מאוד מאוד גאה לקחת חלק בדבר הזה, ואני אספר ככה בכמה דקות מה בעיניי ה-secret spice, מה בעיניי ככה התבלין הסודי שלנו שאפשר לנו בשנים האחרונות באמת לייצר צמיחה מאוד מאוד דרמטית, ואני מקווה שכמה תובנות מפה אולי יוכלו להיות רלוונטיים אליכם. אז בגדול אני קורא לזה extreme approach, ואני חושב שזה פחות או יותר מייצג כל מה שאנחנו עושים, וזה אולי בעיניי ה-secret spice שלנו, וזה מתחלק לשלושה פילרים, ה-extreme approach. אז הפילר הראשון זה הפרפס. אני חושב שהיום, לא רק עם הקורונה מאוד דאיצה את זה, אבל היום, וזה לא מה אני חושב, זה מחקרים רבים נעשו בנושא הזה, שצרכנים, ודרך אגב גם משקיעים יותר ויותר, מחפשים מותגים, מחפשים חברות, מחפשים מוצרים שיש להם איזשהו משמעות טיפה מעבר לרובד הפונקציונלי. בהקשר שלנו זה לקחת מים, להפוך אותם למים מוגזים. אז זה טיפה פחות מעניין, הרובד הפונקציונלי. כן, ברור שאצלנו, בכל מחקר שאנחנו עושים עם צרכנים, ואנחנו עושים הרבה, תאמינו לי, תמיד יוצא שהערך הכי חשוב, הבנפיט הכי חשוב, זה שאתה לא צריך לסחוב מים מהסופר, או שזה יותר זול מבקבוקים, אתם יודעים, מסודה בבקבוקים, או שזה יותר טעים, או כל מיני ערכים פונקציונליים. אבל דווקא אנחנו מתעקשים מאוד על הפרפס, והפרפס הזה זה מתחיל באיזשהו מישן, באיזשהו, אתם יודעים, תמיד אומרים, אוקיי, מה החזון שלך ואז מה המישן שלך, ואצלנו אנחנו הקטנים פה מישראל, כמובן הרגשנו על ידי פפסי לפני שנתיים, אבל אני יכול להתייחס לזה אם תרצו, אבל זה לא שינה שום דבר בהקשר הזה שאנחנו הקטנים מישראל, יש לנו אספירציות מאוד מאוד גדולות, ואנחנו עדיין רואים את עצמנו קצת סטארט-אפ קטן, למרות הסקייל שלנו, למרות הגודל, אבל במנטליות אנחנו דוד נגד גוליאת, גוליאת זה תעשיית המשקאות, ואנחנו רוצים to revolutionize, אנחנו באמת רוצים לייצר איזושהי מהפכה בתעשייה הזאת של המשקאות, ועל ידי זה שאנחנו מעניקים לצרכנים בסוף מוצר שהוא גם טוב להם וגם טוב לכדור הארץ, וזה מאוד מאוד חשוב, ובסוף אנחנו מנסים להעביר מסר מאוד מאוד פשוט. אחד הדברים שלי אני יכול להגיד לכם כבן אדם שמנהל או ניהל הרבה הרבה מאוד אנשי שיווק, זה אחת המשימות הכי קשות, זה להתמקד, למקד במסר פשוט. אנשי שיווק תמיד רוצים להוסיף עוד מסר, ודווקא אנחנו מנסים להביא מסר נורא נורא פשוט, אוקיי? שבקבוקי פלסטיק זה פשוט דבר לא טוב, ובקבוק סוד סטרים אחד חוסך אלפי בקבוקי פלסטיק. אז זה המסר שלנו, אנחנו מנסים שכל אחד מהצרכנים שלנו, ויש לנו עשרות מיליוני צרכנים בעולם, לא יגידו אני סודה סטרים יוזר,
אלא שהם בעצמם ירגישו שהם פלסטיק פייטרס, ואז זה נותן רובד, הפרפס הזה נותן רובד אמוציונלי הרבה הרבה יותר עמוק, שמחבר אותם למוצר, מחבר אותם למותג, ובסופו של דבר הופך אותם להיות ברנד אמבסדורס שלנו, ואנחנו גם רואים שזה הכלי השיווקי הכי חזק שלנו. אמנם אנחנו מוציאים מאות מיליוני שקלים בשנה על מדיה, על פרסום, אבל הכלי הכי חזק לא יעזור כלום, זה קודם כל הצרכנים שלנו, וזה באמת על ידי הרובד הרגשי הזה, איך אנחנו עושים את זה בכל נקודה מגע עם הצרכן בסופו של דבר, אנחנו מנסים להעביר את המסר הזה בצורה כמה שיותר פשוטה. אם זה כמו שאתם רואים למעלה מצד שמאל, זה פרסומת שאנחנו עושים, זה תמיד בקבוק אחד מראה אלפי בקבוקים. המסעיות שלנו ברחבי העולם שמעבירים מסר פשוט, אירועי PR או גרילה כאלו כמו שאתם רואים פה בניו יורק, חנות פופ-אפ בטורונטו, כל דבר תמיד מעביר את אותו מסר. ואנחנו בסוף, החבר'ה שפה יושבים במטה, מייצרים מספר פעמים בשנה, אנחנו קוראים לזה הירו קמפיין, זה כאלו קמפיינים מאוד מאוד גדולים, אבל צריך לזכור שהשווקים שלנו, ויש לנו, אפשר לדבר על זה, יש לנו גם סאבסידריז וגם מפיצים, אבל השווקים שלנו בסוף צריכים לייצר הרבה מאוד פעילויות לוקליות, ותמיד עם אותו מסר. אז זה משהו מאוד מאוד חשוב, של קונסיסטנטיות, אוקיי? כשמדברים על פרפס, ואני חושב שאולי זה דווקא רלוונטי לפורום הזה, לא תמיד שאני מדבר בחול, אז יורדים עד לשורש העניין, אבל אתם, אני מאמין, תבינו ותאריכו את זה, המפעל הענק שלנו, שיש לנו 3,500 עובדים ברהט, ליד רהט, בסוף יש שם את הקהילה, אנחנו המעסיק בדואים הכי גדול בארץ, אנחנו המעסיק הכי גדול בבתי סוהר, שירות בתי הסוהר, אנחנו עושים את זה מתוך מקום של באמת פרפס, יש לנו מאות נשים בדואיות שזו העבודה הראשונה שלהם וכולי וכולי, ויחד עם כל הדבר הזה, עדיין קיבלנו התקפות BDS וכל מיני דברים כאלו, והדרך שלנו, זה לא להתבייש, זה בדיוק להפך, זה לשים את הישראליות שלנו בפרונט, על כל אחת מהאריזות שלנו, יש את המדבקה הזאת שאתם רואים פה, ואנחנו מאוד מאוד גאים בזה, ואני רוצה להראות לכם, אני לא אראה הרבה סרטונים במצגת הזאת, אבל יש סרטון אחד שאולי ראיתם, אולי לא, אבל שאני כן רוצה להראות לכם אותו, ובעצם כשהתחילו המתקפות האלו של ה-BDS, אמרנו, אוקיי, אז מה הדרך להתמודד עם זה? ובסופו של דבר, הדרך הכי טובה זה פשוט להיות אותנטיים לסיפור, לא להתחבא, ופשוט באמת לספר את הסיפור. בחור מהצוות שלי, בזמנו, פשוט לקח מצלמה עם סאונדמן, ירד למפעל ללהבים, צילם את הסרט הזה, הכי פשוט, הכי אותנטי, בלי איזה תסריט, אני אציג לכם אותו עכשיו, וזה קיבל, בלי שהשקענו בזה מדיה, 20 מיליון צפיות, כל השגרירויות דרך אגב בעולם כמעט שיתפו אותו וכולי, אז אני אראה לכם את הסרטון. Hi, I'm Ali Jaffar, I'm Palestinian, I'm from
work in Soda Stream Shift Manager. שלום, אני מיראל, אני מבאר שבע, ישראלי, עובד בסודה סטרים בקו הרכבות. היי, my name is David, this is Ulysia, she is Israeli, from באר שבע, and she works in the Mark department. היי, my name is Ulysia, this is Nabil, he is from Ramallah, he is Palestinian, and he is my boss. היי, my name is Kulun, from Rahat, Bedouin, Israeli. And I am working in the Soda Stream. My name is Taha, and we're from Iran. I am Palestinian. Hey, my name is Taha. I live in Be'er Sheva. I'm Israeli, and we work together. I'm Yaakov, Be'er Sheva, Ishtelet, from the Soda Stream, the Mahmoud. Palestinian, אנחנו עובדים כמו משפחה, אין כמו. יאללה, אקשן. היי, my name is Mahmoud, I'm a Palestinian, from Sofatka, my friend Yaakov. כן, אז עוד פעם, זה הדעה פוליטית לא רלוונטית, זה פשוט לספר סיפור עם ערכים, סיפור שאנחנו מאמינים בו, וככה התמודדנו עם, אתם יודעים, עם כל מה שהיה בזמנו עם ה-BDS וכו', ואנחנו ממשיכים עד היום על כל אחד מ-70 מיליון המוצרים שאנחנו מייצרים, להדביק את המדבקת כחול לבן, לא בגלל שאנחנו צריכים, בגלל שאנחנו רוצים. ושאני חושב על התפקיד הזה של CMO, של Chief Marketing Officer, בעיניי היום זה הפך מ-Chief Marketing Officer קצת ל-Chief Meaning Officer, לאיך אתה מכניס משמעות לעובדים. אנשים שעובדים ומתחברים לארגון, בטח ובטח הדור הצעיר היום שבאמת מחפש את זה, זה כל כך חשוב, איך אתה מכניס את זה לצרכנים, איך אתה מכניס את זה אפילו לשותפים שלנו, זה ככה על קצה המזלג הראשון, הפילר הראשון, שזה הפרפס, האקסטרים פרפס. הפילר השני זה האקסטרים אפרוץ', אוקיי? באקסטרים אפרוץ', סליחה, זה האקסטרים קלצ'ר, זה התרבות הארגונית שלנו, זה ה-DNA שלנו, ואתם יודעים, היום כולם מדברים על כמה זה חשוב, האנשים שאתה מגייס, התרבות שאתה מגייס, והייתי בכל כך הרבה ארגונים מצוינים, שהיה להם תלוי ככה על הקיר הזה, mission statement, אצלנו לא תלוי mission statement, אצלנו על כל אחד בחדר תלויים החמישה ערכים האלו, מדבקה של חמישה ערכים. וזה חמישה ערכים שלפי זה אנחנו מגייסים אנשים, לפי זה אנחנו מתגמלים אנשים, ואם צריך להיפרד ממישהו כי הוא לא מתאים לערכים שלנו כארגון, אז כך אנחנו גם עושים. זה אומץ, זה יצירתיות, זה לנהוג באינישטיב, יוזמה ומהירות, למרות שאנחנו ככה נהיים ארגון די גדול, עדיין משתדלים מאוד מאוד לשמור את הזריזות של המכונית מרוץ הזאת, לחפש את כל הזמן את האופטימיות. יש אנשים שהם, אתם יודעים, energy givers ו-energy takers, להיות עם ה-givers, ובסוף להסתכל על כולנו כחברה אחת, פחות, זה אם זה שיווק, מחירות, טיפול, תמיד יש את האינטריגות, תמיד יש את הבירוקרטיה, אבל בסוף איך באמת אנחנו עובדים כצוות אחד. אז אני אראה לכם עוד סרטון אחד, וזה המנכ״ל הקודם שלנו, דניאל, פה היה לנו צורך אמיתי לגייס מאות עובדים בעולם כדי לתמוך בצמיחה שלנו, אמרנו איך נעשה את זה, וכמו כל דבר בסודה סטרים, אנחנו מנסים לעשות את זה קצת אחרת, הצוות שלי כתב איזשהו רעיון לסרטון גיוס, לקחנו את המנכ״ל שיככב בו,
וזה גם קיבל עשרות מיליוני צפיות, הוכרז על ידי לינקדאין כסרט גיוס הכי טוב בכל הזמנים, וזה באמת הביא לנו המון המון קורות חיים, אז אני אציג לכם את הסרטון. Service Rain, we not only make great sparkling water, but we also help save the planet from plastic waste. With one reusable bottle, we can save a family up to 3,000 disposable bottles every year. Now that's a revolution. We're rainmakers. And she's a rainmaker. I'm an accountant. He's a rainmaker. I'm a lawyer. You've just been sued by Coke. Again. We're growing so fast. We're looking for new talent. People who can move mountains. The first thing a soda streamer needs is a creative mind. You want to see creativity? Look at Milos. Milos figured out a creative way to carry all these soda stream machines. Yes. The second thing you need when you work at SodaStream is a sense of urgency. When you work here, you need to be able to move fast and always stay alert. The most important thing we're looking for is business courage. Here at SodaStream, we love taking risks. And yeah, sometimes we'll fail. We must fail. We embrace failure. Oh. Yes. We're a family of 3,000 people from all religions and nationalities working side by side in peace and coexistence. So if you're creative, if you're fast, brave, and optimistic, you belong with us here at SodaStream, the number one sparkling water brand in the world. So come join the revolution, and let's make the world a better place. Milos, nice job today. Daniel, I think I deserve a raise. Mr. Mountain, he wants a raise. אז עוד פעם, זה לעשות דברים קצת אחרת, וזה ה-DNA הארגוני שלנו, וה-culture, שזה כל כך חשוב, גם בכל דבר לדעתי שעושים זה בא לידי ביטוי, והדבר השלישי שחשבתי שאני אציין, בגלל שזה פורום שמתייחס לשיווק, זה האקסטרים מרקטינג שלנו בסוף, אנחנו נלחמים, אתם יודעים, נתתי לכם כבר את האנלוגיה הזאת של דוד מול גוליאת, קצת מצחיק להגיד את זה כשעכשיו אנחנו חלק מפפסי, אבל עדיין זאת המנטליות שלנו, המנטליות שלנו שאנחנו הקטן, שצריך לשנות הרגלים של אנשים במשך עשרות שנים, החברות הענקיות שכנעו אותנו, את הצרכנים, שצריך לקנות סודה מהסופר בבקבוקים. אז איך עושים את זה? אנחנו לא יכולים להתמודד עם תקציבי הענק של מיליארדי דולרים לשכנע את השיווק, את הציבור, אתם יודעים, עם שיווק מסורתי. אז הדרך שאנחנו עושים את זה, זה משתדלים עם שיווק, להוסיף רובד של שיווק שהוא אקסטרים, מה שנקרא, ואצלנו יש לזה שלוש ככה, לאורך השנים פיתחנו אולי שלושה אנקרים, שלושה כאלו עוגנים לסוג השיווק הזה, הוא תמיד יהיה, לא תמיד, אבל אנחנו הרבה פעמים, הוא יהיה דיסרפטיבי, בועט, משהו שאתה לא יכול להתעלם ממנו, אולי אתה לא אוהב אותו, אולי אתה אוהב אותו, אבל זה לא משהו משעמם שאפשר להתעלם ממנו, זה משהו שמבדר, זאת אומרת, אנשים היום וצרכנים, בטח הצעירים, מחפשים תוכן שמעניין אותם, שמבדר אותם, והדבר השלישי, דרך אגב, לא תמיד זה מבדר, לפעמים זה דווקא משהו שהוא נושא כבד, אבל אנחנו מנסים לקחת את הנושא הכבד, כמו למשל התחממות גלובלית או פלסטיק וכאלו, ולהגיש אותו לצרכן בצורה שיהיה לו גם נעים לבלוע, וגם אחרי זה שהוא ירצה תושרת, ועיקר הכוח
של הסרטונים שלנו, זה לא מהמדיה הראשונית שאנחנו דוחפים אותם, זה מכל ההפצה אחרי זה של צרכנים ושל עיתונאים. והדבר השלישי זה טיימינג, תמיד מדברים על טיימינג, אבל זה כל כך חשוב אצלנו, וזה תמיד אנחנו מנסים לצאת עם דברים ברגע הנכון, זה קשה לפעמים, אבל ברגע שיש את השיחה שמתנהלת בקרב עיתונאים, בקרב צרכנים, אם זה לצורך העניין 1 באפריל, שבמילא יש את הכיסוי העיתונאי לנושא, אז אנחנו כבר 5 שנים ברציפות בטופ 5 של 1 באפריל, אם זה כל מיני דברים, אני אראה לכם סרטון האחרון שלי, הוא טיפ-טיפה יותר ארוך, אבל אני עדיין עומד במסגרת זמנים שלי, אני לא יודע מי מכם ראיתם, אם כן אני מקווה שתיהנו. שוב, הסדרה הכי אייקונית ומצליחה כנראה ב-20 שנה האחרונות זה Game of Thrones, זה משחקי הכס. אני לא יכול לראות את זה יותר מדי דם, אבל הסצנה הכי מזוהה עם משחקי הכס זה Walk of Shame, זה שיים שהנזירה הולכת אחרי מישהו ועושה שיים שיים, אז ממש אפרופו טיימינג, אינטרטיינינג, דיסרפטיב, לקחנו את השחקנים מהסצנה, קצת אחרי שהצנה יצא ועשינו את ההומאז' שלנו לצנה הזאת. וזה, אני רק אגיד, זה הסרטון פרסומת שיצא מישראל שלדעתי קיבל הכי הרבה צפיות, מעל 120 מיליון צפיות, אלפי כתבות וכולי, וזה באמת הייתה הצלחה מאוד גדולה. לא, אני במצב הזום, ליקטים ובסדים ו... יאללה. איך עברתי אלו? בואי שאלה ביחד ונגבי שדברים שאתם מדברים עליו. Peanuts? Why don't you destroy all these beautiful creations? I don't know. This is all the same. You can make sparkling water and hold in the touch of a bottle. Hey, Steve. Hello. Just the way you like it. Without carrying heavy plastic bottles and pissing off Mother Earth. Can you hear the dolphins cry? Show the scene. Fuck plastic bottles. טוב, אז זה באמת פרסומת לא סטנדרטית, בדרך כלל הפרסומות שאנחנו רגילים לראות הן יותר קצרות, הן פחות, אתם יודעים, לוקחים אתכם למקום כזה כמו פאק פלסטיק באטל, כל כך קיצוני,
אבל כשאתה באמת רוצה לקבל, בוא נגיד, את הבאז ולהעביר את המסר שלך בצורה בולטת, אז צריך ללכת על זה עד הסוף, וכך עשינו, לפעמים זה מצליח, לפעמים לא, במקרה הזה, כמו שאמרתי, זה היה באמת הצלחה ענקית. טוב, אני אוותר, אני אגיע לסוף, אני רק אגיד שלא כל המהלכים השיווקים שאנחנו עושים הם יקרים, יש דברים מאוד מאוד פשוטים ומהירים, זה רעיון, אתם יודעים, הנסיך הרי התחתן, אמרנו, אוקיי, איך ממנפים את זה, מה הקשר, אין קשר, אבל יצרנו סדרה של 3D printed כאלו כובעים אייקונים, סך הכל משהו נורא נורא קטן, יצרנו איזו סדרה כזאת של 100 פקקים מיוחדים, מכרנו את זה במחירה פומבית, כמו שאתם רואים בצד פה, קיבל יחסי ציבור הזויים, היה בכל תוכנית בוקר כמעט מאנגליה, קנדה, אוסטרליה, דרום אפריקה וכו', וזה עלה לנו כמה אלפי שקלים. נדלג על עוד רעיונות, אבל יש עוד הרבה דברים שאנחנו עושים, ובסוף הדבר הכי נחמד, וככה לראות באמת את הפאשן של צרכנים, זה אם אני הולך לאינסטגרם, הashtag SodaStream, ורואה עשרות אלפי, ואולי כבר היום יותר, צרכנים פשוט מעלים באופן הכי אורגני ואמיתי את כמה שהם אוהבים את המותג, ואני חושב שזה בגלל השלושה דברים שדיברתי אליהם, הפרפס, הקלצ'ר שלנו והמרקטינג, וזה הכל באקסטרים, כי ככה אנחנו, והשקף האחרון שלי, אותי, אתם יודעים, אנחנו פה בישראל, אבל אותי מרגש שאנחנו כותבים פה משהו על הלוח במשרד שלי, ואחרי זה פתאום אני על הסט באיזה, בצילומים, ופתאום זה משהו כזה גלובלי, ואנחנו מוכרים בהיקפים, בסקייל כזה גדול, אז אני מאוד מאוד גאה, ואני חושב שאנחנו צריכים להמשיך להיות גאים בישראליות שלנו, ובמה שאנחנו עושים, ואני אשמח לענות על שאלות, אני חושב שראיתי פה בצ'אט. רגע, לא, רק אמרתי שאתה לוקח טיפה את השיווק המסורתי, מהשיווק המסורתי, את השיווק החברתי למסורתי, שזה מאוד מעניין. שיווק חברתי זה לשנות ההתנהגות. כן, אני חושב לגמרי. עוד פעם, כמו שאמרתי, האתגר הכי חשוב אצלנו זה לשנות התנהגות, זה לשנות הרגלים, והדרך לעשות את זה בעיניי זה באמת השילוב, כמו שאמרת. זאת אומרת, זה גם להראות בדרך המסורתית את למה זה טוב לך, אבל גם להכניס רבדים הרבה יותר חברתיים, שאני חושב שהיום הם כל כך משמעותיים. אני גם מרגישה שזה מאוד גובל, זה הפך להיות אפילו מעורב. ממש יפה, כל הכבוד. תודה. אוקיי. איך פיתחתם את תהליך השיווק, פרפס, אקשן אייטמס? לא כתוב שאתם חברה ישראלית, מדוע? אוקיי, תכף אני אראה אם יש עוד שאלות. אז לגבי הפרפס, אני חושב שעוד פעם, החברה קיימת כבר המון זמן, ותמיד היה אחד מהחמישה פילרים שלנו לשווק את המוצר, זה היה הנושא של הסביבה, ועם השנים הבנו שלמרות שזה עוד פעם במחקרים לא יצא הדבר, הבנפיט הכי חשוב לכוונות קנייה, עדיין אנחנו, זה נכון לנו כמותג, זה נכון לנו כחברה, לשים את זה בראש החץ השיווקי שלנו. אז ברגע שהחלטנו את זה, ובאמת בכל ה-overarching theme שלנו הגלובלי, זה better for you, better for the planet, אז ככה אנחנו עושים, סתם לתת לכם דוגמה, כדי לרתום את כל או לפחות את הדרג הבכיר של העובדים אצלנו, לפני שנה וחצי, כל שנה אנחנו עושים כנס שיווקי גדול כזה לעובדים, פשוט נסענו לאי קטן בהונדורס שנקרא רואטן, מלא בפלסטיק במשך יומיים, מהמנכ״ל ועד אחרון העובדים. מתי, יש לנו זמן מוגבל, יש לנו את ניסים בהמשך, אני ממש מודה לך, אם תוכל לקצר. סבבה, אז זהו, סיימתי, אם יש עוד שאלה קריטית אז בכיף, אבל תודה, תודה רבה. רגע, הוא לא סיים את הסיפור, מה עשיתם באי?
אז בעשר שניות נסענו לשם, בשני מטוסים חכרנו, שני מטוסים, טסנו לשם במשך יומיים, עבדנו עם 10 בתי ספר מקומיים, הסברנו להם על הנושא של הפלסטיק, אספנו פלסטיק, ואחרי זה זה היה life changing, אחרי זה כל מי שהגיע הרבה יותר מחובר למישן שלנו, כל מי שחזר משם, וזה היה, אני חושב, תהליך מאוד מאוד חשוב ברמה הפנימית. אם אפשר להציע, במקום לטוס לאי, תיסעו באוטו לכפרים במגזר הערבי בישראל, שם צוות החינוך הכי גדול לנושא הזה. לחלוטין, אנחנו עושים הרבה פעילות עם המגזר פה, אבל לצדק את זה. תודה רבה לכם. תודה רבה, מתי, על מצגת מאלפת. אני מעביר את הבמה למר ניסים דואק, מנכ"ל יוניק אימג', שספר לנו על כלכלת ישראל. מתי, הבמה שלך. ניסים, הבמה שלך. אהלן, צהריים טובים. זה יהיה טיפה יותר קצר ויותר straight forward. ממש בכמה מילים עליי, אני בעלים של קבוצת יוניק. עובדים עם שורה ארוכה מאוד של גופים וארגונים, גם גופים מדינתיים כמו ה-EU, בנק ישראל, משרד הכלכלה, קרנות הון סיכון כמו אמון, תעופה, תשתיות ועוד ועוד ועוד. אני רוצה לגעת במשהו שהוא טיפה יותר בסיסי, במה שקשור להסברה הכלכלית של המדינה. דברים שגם עושים בבנק ישראל, מי שעוקב אחרי דיוני המקרו בעיתונים לא יכול להחמיץ, למשל דירוגי S&P, קרן המטבע, כל דבר כזה גם דורש סוג של מרקטינג שקשור לכלכלה המקומית, וכן אפשר לראות את את הדיכוטומיה הזו שקיימת בין או שהתקיימה בין נגיד הסברה של פעם, טיעונים שמאוד גיאופוליטיים, נושאים שקשורים ממש נושאים שקשורים ששנויים במחלוקת, נתונים שונים ומה המשמעות שלהם, אל מול נרטיב שיש לו הרבה יותר משמעות ערכית, שפה משותפת בין הכלכלה הישראלית לבין הכלכלות המפותחות בעולם, ועולם אחד שקושר את כולנו, עולם ערכים ליברליים, חופש פרט, זכויות להטבים, אקולוגיה, שמירה על הסביבה, ובגדול מאוד ממבט לעבר למבט לעתיד, ממש אנחנו, הכלכלה הישראלית היא חלק ממרחב שלם של כלכלות מפותחות שמאיצות את הכלכלה העולמית, עד כמה ששוב, הכלכלה הישראלית היא SOE, היא Small Open Economy, היא בדרך כלל הנגיד הישראלי יושב במעגל השני או השלישי של הדיונים הכלכליים, ועם זאת יש המון מבט לעבר הכלכלה הישראלית, התפיסה שלה כמוקד של חדשנות, הרבה מאוד עניין. היצואנים כאן בתעשייה המסורתית אולי יבקו את השער הנמוך של הדולר והשער החזק של השקל, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים שהשקל הוא מהמטבעות היציבים בעולם. בנק ישראל נדרש כמעט מדי יום להזרים סכומים די משמעותיים כדי לא לחרוג לגמרי מרצפת השער הזאת, או מרצפת השער של הדולר, וזו עדות בלתי רגילה לחוסנה של הכלכלה המקומית. אז מה שנתפס לפעמים בארץ כחולשה, כמו שער דולר מאוד נמוך, הוא אחד ממקורות העוצמה של הכלכלה הישראלית, של הכלכלה הישראלית בחול, מקורות שבעצם נתונים שבעצם מעידים על החוסן שלה.
השיווק כמובן, אני כאן אולי טיפה מתחבר מעט לשיחה הקודמת, רק בצורה פחות יצירתית ופחות מגניבה, כי אנחנו מדברים על כלכלת מקרו, זה היכולת לספר סיפור שנגזר מאמת פנימית. זה לא, אין סיפור שאין לו מקור, אין לו יסודות שניתן להגן במציאות, והיסודות לבד לא מספיקים. אז השיווק הוא היכולת לחבר את האמת הפנימית לתוך סיפור שנמצא כרגע בכותרות, שהוא חלק מרוח התקופה, מהציידגייסט המסוים שכולנו חיים בתוכו, וגם הכלכלה הישראלית, יש לנו את הנתונים שמבססים את הסיפור, אבל יש לא פחות את הסיפור. העולם כולו נתון בגל חדשנות בלתי רגיל שהתחיל במהפכה הדיגיטלית בחצי השני של שנות ה-90, וישראל נתפסת ודאי היום ככלכלה חדשנית, ככלכלה יזמית, והרבה יותר מזה. אם נגיד, אם היינו מדברים על החדשנות הישראלית לפני 20 שנה, אז היו אומרים לנו סייבר. אבל כשאנחנו מדברים היום על החדשנות הישראלית, אז אנחנו מדברים על לא מעט תחומים שישראל לחלוטין לא הייתה שחקנית בהם, למשל כמו תחומי האוטוטק, כמו תחומי התעופה, כמו תחומי הרפואה, עולמות שלמים שישראל לא הייתה שחקנית בהם, כי לא הייתה תעשייה כזאת. אז כשאנחנו מסתכלים על מה משקיעים או על מה מדינות מסתכלות, אז ודאי שמסתכלים על נתוני המקרו, כי בלי נתוני המקרו קשה מאוד להתקדם, קשה מאוד להתחיל בכלל דיון. כאן יש לנו נתונים שהם טיפה יותר טובים, נתונים שהם טיפה פחות טובים, אבל אנחנו נמצאים היום בסביבה עולמית שבה כולה פורצת את נתוני המקרו הקלאסיים, כמו גרעון או יחס חוב תוצר, ולכן אנחנו במשפחה טובה או לא טובה, נכון להיום. קלות עשיית עסקים שקשורה לרגולציה הדירה, קרי, מסתכלים האם הכלכלה הישראלית, המשק הישראלי, נהנים מסביבה גם רגולטורית יציבה וקונסיסטנטית, וגם עם מינימום בירוקרטיה. אנחנו כאן נמצאים ממש בתוך הבית, ואלה המסרים שאנחנו מתמסרים למשקיעים הפוטנציאליים,